אני פרקליטה בפרקליטות כבר 5 שנים. אני מאוד נהנית מהעבודה שלי. זאת עבודה מאוד מאתגרת, ואני נהנית ממנה. אני לקויית ראייה כתוצאה מפגות. נולדתי לפני הזמן, בשבוע ה-28 להיריון של אמא שלי. וכתוצאה מחוסר חמצן באינקובטור, נגרמה לי לקות הראייה שלי. כיום אני עיוורת לחלוטין בעין ימין, ורואה למרחק של עד 20 סנטימטר, אבל הראייה מטושטשת. מבחינה חברתית לא הייתי מקובלת. ילדים לא אהבו להיות בקרבתי בגלל לקות הראייה שלי. לא היה משהו חברתי שדאגו שאני אשתלב בו ושלמישהו באמת היה אכפת. לפני 5 שנים קיבלתי את פטל מהמרכז הישראלי לכלבי נחייה בבית עובד. אנחנו 24 שעות, 7 ימים בשבוע יחד. יש בינינו קשר שהיא פשוט חלק ממני, שהוא בלתי נפרד. הרגשתי את החוויה החזקה של להיות שם. כשעברנו את הצריפים במיידנק, יש את הדושים מהתקרה שבהם התקלחו לפני שהלכו לתאי הגז. התמונה היא פשוט הבעיתה אותי, של הדושים מהתקרה. נשברתי בו. הרגשתי שלא יכולתי לעשות את זה. הייתי חייבת את הנחמה של פטל, אז התכופפתי אליה וביקשתי ממנה בעצם שתבוא לנחם אותי, וזה מה שהיא עושה. מהתנועות שלה ומהשפת גוף שלה היא מבינה שקשה לי. שמאז שחזרנו מהמסע לפולין קרה משהו לקשר בין שתינו. היא לא מוכנה שדמעה אחת תיפול מהעין שלי, לא מוכנה. אם היא שומעת אפילו שאני מקנחת את האף וזה נדמה לה שאני בוכה, אז היא ישר ניגשת לראות מה קרה. נותנת לי אהבה אינסופית. פטל, אתה היית איתי בבית הקברות היהודי, בחומת גטו ורשה, ביער הקפוא בו נמצאים בורות הירי, בבתי הכנסת, במחלות טרבלינקה, מיידנק, אושוויץ. היית שם בכל אלה, ולא יכלת לדבר. פטל, את חלק מדמי, חלק מחיי, חלק ממני, לעד.